היי, אני לנה מיינרט וברוכים הבאים חזרה למשרד שלי. זה המחשב שלי, שמשום מה לא נשבר. זה העציץ שהבאתי מהבית, אבל כן קצת שברתי אותו. שברתי גם את הגולגולת שלך? מה, אני לא נעלבת? רוב הסיכויים שהוא כן נעלב, תסתכלו, נעלם. לאן הלכת? להתלונן עליי? טוב, אתה יודע מה? אל תכעס עליי, אני הולכת להביא לך מתנה, ממש, עוד מעט. ומה איתך? מה העניינים? אז מה, אתה רוצה שאני אתחיל לעבוד? כי כאילו זה מה שעושים במשרד, נכון? זה מה שאתה רוצה להגיד לי? אבל אוקיי, אני מתחילה, הנה אתה רואה, אני מוציאה את הפתק, שמה אותו, get to work, תתחילו לעבוד כן, אני זוכרת אותך, אני זוכרת את המשקפיים שלך. אתה גם כאילו המנהל שלי, כן? בוס בוט. כלומר, מחשב בוס. והסתכלו מה הוא הביא לי. מכונת גריסה. וגם את המזוודה הזאת? לא, זה לא מזוודה. נדמה לי שאני יודעת מה אתה רוצה ממני. אתה רוצה שאני אתפטר מהספר הזה, נכון? זה מה שאתה רוצה? כי הסתכלו מה קורה כאן. זה בעצם ההכנסות של החברה, והוא רוצה שאף אחד לא יראה אותן. תגיד לה, אתה יודע שזה קצת לא חוקי, ומה שעוד יותר גרוע, אתה מביא לי שוחד, כן? רגע, רגע, חכי שנייה, יש לי רעיון. כן, אני רואה שהבאת לי פה כסף, לא מעט כסף. אני אקח אותו, סבבה? לקחתי, הנה. אתה יכול לקחת את הנייר הזה. נו, תרים! אבל מאז שאני עובדת במשרד, אתה רואה מה יש לי? יש לי פה מדפסת. כלומר, גם מדפסת, גם סורק, ואני יכולה לשכפל מסמכים, ורוב הסיכויים גם לשכפל כסף, כן? בואו נראה, בואו נראה! תקלו! ניסיתי לעשות עותק של השטר שהוא הביא לי, וזה מה שקיבלתי. כתוב כאן, מזויף. טוב, בסדר, הבנתי. נתת לי שוחד, אז אתה רוצה שאני אעשה את הפשע, כן? טוב, אז מה צריך לעשות? פשוט להכניס אותם במכונה? כן, זה מה שצריך לעשות, זהו. Pull to start. אז וואו! התחלנו. אוקיי. הראשון, רואים שהוא נעלם לגמרי. הנה, זה הספר השני. ובואו נתקרב. בואו נראה מקרוב איך הוא אוכל אותם. תקשיבו! הכל נעלם! ותקשיב, מאז שיש לי יותר ספרים ממה שאני צריכה, אני אתן את השאר לחברים שלי, טוב? לקולגות. הנה אנשים, אתם יכולים לקחת. כן, אני יודעת שאתה עצבני. וגם אתה. אבל מה, חשבתם שרק אני צריכה לעשות את העבודה? יש שם מישהו? כן! אהלן, מה העניינים? מה קורה? אגב, אתה צריך כמה שטרות להביא לך? נו? אתה צריך? לא? כן, תסתכלו, באמת לקח אותה, מגניב. מאיפה יש לי פה את השטר? ומה, אם אני נותנת כסף לשאר האנשים, זה גם חוזר אליי? נו, אבל נתתי לך כסף, ממה אתה מתעצבן? תסתכלו על הערימה הזאת. אז מה כאילו, פשוט להכניס את הכסף לשרדר? אתה רוצה שאנחנו נקרא אותו לחלקים קטנים? כאילו פשוט נהפוך אותו לאבק? אין בעיה. אבל זה המשכורת שלך, לא שלי, כן? אוקיי, בסדר, תכלס, מה שאתה עושה עם הכסף שלך זה לא כזה מעניין אותי. ו... וואו, זה כזה מספק. אתה ממשיך לדבר איתי? כן, ראית? עשיתי את מה שביקשת ממני. אבל אני כמעט שלא שומעת אותך בגלל המכונה הזאת. אני יכולה לכבות אותה? כן. וואו. אז מה, אתה רוצה שאני אמשיך לקרוס דברים? וכאילו לא כזה אכפת לך מה אני שמה במכונה, כן? אין בעיה, אז תקל. קודם כל, ניקח ממך את המשקפיים. אז הנה, אנחנו הולכים לגרוס אותם. או, נכון, המכונה הזאת בינתיים לא עובדת. טוב, שנייה, אנחנו שוב פעם מפעילים אותה. והנה, הנה, יופי, מגניב. ראית? היו לך משקפיים, עכשיו אין לך משקפיים. ככה זה עובד בחיים. יש לי גם אחלה דונצים בפח. דונצים עם עובש. אם אתה רעב, אני ממש ממליצה לך עליהם. טעים מאוד. אתה לא מאמין לי? הנה, אני מוכנה לעשות ביס כדי להראות לך עד כמה זה טעים. תקשיבו, זה אשכרה עושה לי בחילה. עכשיו אני הולכת להקיא, אני פשוט מסתכלת על הדונט הזה עם עובש וריבה מקולקלת ואיכס! ברצינות, פשוט בא לי להקיא. ואגב, אם עכשיו אני מעתיקה אותו, את החצי הזה, הוא מוציא לי חצי או דונט שלם? וואלה! אוקיי, אז אתה בטח רוצה שאני אתפטר גם מהסופגניה הזאת, נכון? זה מה שאתה רוצה? זה מה שאתה רוצה? כן! תכלס, הוא מבקש ממני לשים לשם עוד שלושה דברים. אז יש לי רעיון, בואו נכין קציצות. כן, קציצות ממני. אתה רואה? אני מוכנה להשתתף במתכון. אז אני צריכה עוד ידיים. וואו, תקשיב.
תקשיבו, זה נראה כזה קריטי, זה אשכרה היד שלי. אז קח יד, אבל אל תאכל אותה, כי עכשיו אני הולכת להביא לך עוד משהו טעים, סתכל. אז אני שמה במדפסת את הראש שלי ולוחצת על העתק. ואתה יודע מה אני הולכת לקבל עכשיו? יש לך מושג? אין לך מושג, כי עוד לא הראיתי לך. סתכל. חשבתי שאני הולכת להוציא משם את המוח שלי, אבל כן, יש לי פה את המוח. אבל מה עושות כאן שתי הידיים? אבל אתם יודעים מה הכי מוזר? שכשאני תופסת אותן, הידיים שלי נעלמות. תקשיבו, זה נראה כזה קריפי, אומייגאד. כמה מוחות יש לי כבר במשרד. אגב, אנשים, מישהו צריך מוח? בואו ננסה לזרוק אותו למי שעובד שם, בפינה. נו, קח אותו. כן, אבל רגע, ראיתי אותך פה. חשבתי שאתה השכן שלי, אולי גם אתה צריך מוח. אתה יודע מה? פגשתי את האח התאום שלך. ורגע, אני יכולה להוציא את שניהם בו זמנית? נו, אתם מוכנים? אז הנה, זה בשבילך וזה בשבילך. יאללה אנשים, אתם יכולים להיפגש. נו, הכרתם אחד את השני? הבנתם שאתם אחים תאומים? זה כל כך מרגש, כן, זה היה נורא מרגש. אבל טוב, בסדר, צריכים איכשהו לסתום את המכונה הזאת, סתם מעצבנת אותי. אז גרסנו את הידיים, גרסנו את הדונלד וגם את המוח שלי, כן! עכשיו אתה מרוצה? כן! ועוד איך! הוא אומר לי, תחבי את המכונה, בכיף! תקשיב, כבר חפרה לי בור בסך. וואו! זה שוטר! הוא הלך לעצור אותו! כי הוא יודע שהוא פושע רציני, ולא אני. אלן, מה העניינים? תקשיבו! הוא אומר שאני עובד טוב, אני יודעת! וסתכלו מה הם הביאו לי! זה עוגת יום הולדת! וזה, נדמה לי שזה בלון, כן? זה בלון? כן, סתכלו, אני יכולה לנפח אותו! אומייגאד! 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 תקשיבו! זה כלב! מגניב! היי, זה חמוד! אגב, בחיים לא הצלחתי להפוך את הבלון הזה, כלומר, בלון נקניק לכלב, למרות שניסיתי. אבל רגע! עוד לא חיביתי את הנרות! אז אוקיי, עכשיו אני יכולה לשאול משאלה. טוב, החלטתי מה אני רוצה. אני רוצה שלכל אחד מכם יהיו ידיים, כדי שתוכלו להחזיק בידיים את המוח שלי. אחלה משאלה, נכון? יאללה, בואו נכבה נרות. בואו, למה לקחתם את העוגה שלי? זה בשבילי אבל. נו, עכשיו הם הביאו לי מתנה, מעניין, מה יש בתוך המתנה, אני יכולה לפתוח אותה, כן, אני כן יכולה לפתוח אותה, יואו, זה כזה מרגש, אומייגאד, ומגניב! תסתכלו מה הם הביאו לי כאן, הם אמרו לי שאני מתקדמת בקריירה, בגלל שאני עובד טוב, ולמה לקחתם את הבלון שלי, עוד לא סיימתי איתו, רציתי שיהיו לי שני כלבים. עכשיו יש לי רק אחד, והוא גם כמעט מת. תסתכלו, הוא שוכב על הרצפה. ואת הלוחית הזאת אני שמה כאן. ותגידו, מה זה המתג הזה? Work hard, go home. לעבוד קשה או לחזור הביתה. אז מה אתם רוצים להגיד? שסיימנו להיום? שסיימנו לעבוד להיום, אז יאללה, חוזרים הביתה, נו. זה לא נכון כאילו? כן, זה כן היה נכון! מגניב! תסתכלו, הם אמרו לי שסיימנו להיום, הם שמו לי מוזיקה והבאת לי סופגניות. תודה רבה לך, תודה רבה לך, תקשיב, אין עליך. נכון, עכשיו זה כמעט חנוכה. ומי קבע שנהנתם מהסרטון, אני ממש ממליצה לכם לצפות גם בסרטונים האלו, להירשם לערוץ שלי, וניפגש איתכם בסרטון הבא. ביי ביי.